בואנה גבר. מצב למתן, אחי? בטח, אחי. יש, תודה. מה, חולצה כתומה? מה, אתה סנסנאי? סנסמה, סליחה? סנסנה? מכיר, אחי? היישוב? לא, אחי, בחיים לא שמעתי על דבר כזה. מה לא שמעת? היישוב? שביל ישראל? סנסנה? לא, סליחה, אחי, אני צריך לחזור לעבוד. אחי, אתה יודעת מתי קו 26 לסנסנה? לאן? לסנסנה? נראה לי הוא לסקנדינביה. מה שניצל תירס? מה? אמא, אני אגישה את זה פעם אחת. באיזה גן עבדת? סוסיה. מה זה סוסיה? מה, שונאים את סוסיה? אמא, באיזה גן עבדת? סנסנה. לא, טובי, אין ישות כזה. אם תרצה, תקים אותו בעצמך. רעיון טוב, אמא. ביי. לא יכול לבוא היום. כי אני עובד על משהו. אישוי, חשבתי על יישוב חדש. אינדור זה השם של הגיא. גם פארק אופניים וגם מדינת ישראל, ומוסנסנה זה גם רעיון שלך? כאילו, והמוסנסנה. ברכה, תבטלי לי את כל הפגישות, אנחנו בונים יישוב. פארק בנדור! בוא'נה, למה המגרשה נראית ככה? זה כיף. אחמד, אני מניח על זה פה, תעבור על זה אחרי זה. חבר'ה, מגרש כדורגל! גלית, איפה הפמפר שדיברנו? תודה. וואלו, תחליפו את הקונסטרוקציה, מה קורה פה? ותביא עוד בטון. אלירם, בלי מגרש בסנסנה, רק מיתרים. בוא'נה, למה חרמון נראה ככה? כן, שם בור, שם מעיין. בא לי בר שם. כן, אני אוהב את החבלים, אני אחלה עם כמה חבר'ה. אשכרה כל זה מהראש שלו, הוא גאון. בואנה, הוא גאון. וואו, עכשיו הזה, אה? איך שמעתי שהקימו פה יישוב, באתי להיות כמונרי. וואי, הבן אדם פשוט גאון. וואו, איזה גאון. יואו, איך לא חשבנו על זה? יואו, איזה גאון מדהים. בוא'נה, איזה יישוב, אני מלך. גם אחלה ריח. אמיר. עצור בבי, אני יודע על סנסנה האמיתית. בוא אני אסביר לך משהו. כשאתה חיברת את המתן לשקע, נוצר גל אלקטרומגנטי שפיצל את הזקנה לשתיים, ומתוכם יצאו קרניים שגרמו לכולם לשכוח את סנסנה. אבל אני המצאתי את סנסנה. לא, שכחת את הדבר הכי חשוב. הנוער. כשאין נוער, אז כולם יכולים לשכוח את סנסנה. כל מה שאתה צריך זה מהר להחזיר את המתן בחזרה לשקע, כדי שכולם יזכרו. גבר, יכול לחבר את זה לשקע? בטח, אחי. מה, סנסנאי, חולצה כתומה? חושים עם סנסנאי.